היי, היום אני הולכת לאכול ארוחת צהריים ולשבת שם. אני חושבת, מה יקרה אם לא יהיה מקום לשבת? ומה יהיה אם יסתכלו עליי? ומה יהיה אם ייפול לי המזלג ויעשה רעש? למה אני נלחצת? מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות? אז אם לא יהיה מקום לשבת, אני פשוט אעמוד שם עם המגש ואחכה עד שאחד השולחנות יתפנה. ואם ייפול לי המזלג, אז לא נורא, אני בן אדם, זה קורה. עד עכשיו הצלחתי בכל חשיפה שעשיתי. אני גם מצליח עכשיו. אוקיי, אני יודעת. Someone pull me from the shadows. Someone pull me from the shadows. Show me how to face the sun. Show me how to face the sun. 'Cause I knew I could win the race if I could only run. אני רוצה שניצל, ויש צ'יפס? אין צ'יפס? יש קצת. אז שניצל וצ'יפס. רק שניצל וצ'יפס? כן. הסיר הזה הוא לא טוב. Свет-свет-брод, суп. תבזוז? כן. תפוזים, אננס, ענבים? ענבים. לבוא, סלסה שלי. משהו כמה לא רצו. הוא שילם לך אחד. מה שלומך? בסדר. תודה. הצלחתי. זה לא היה קשה כמו שחשבתי שזה יהיה. המזלג לא נפל לי על הרצפה. והיה מקום לשבת. וכל הדברים הרעים שחשבתי שיקרו לא קרו.